929, מושג ישראלי מפרק התנ"ך היומי. מגיש קובי עוז, כתב דותן ארד. עמוס פרק ו', לנסוע לבקר את המסרפים. והיה אם יוותרו 10 אנשים בבית אחד ומתו, ונשאו דודו ומסרפו. מה הוא מסרף? היו שפרשו מלשון שריפה, על פי המנהג העתיק לשרוף את המתים בעת מגפה. אך יש מחכמנו שפרשו שדוד הוא אחי האב, ומסרף הוא אחי האם. הבחנה כזאת ישנה גם בערבית. עם אחי האב, חל אחי האם. הפייטן שמואל ברבי הושענא מתאר את יעקב כמי ששב לראות צאן מסרפו לשמור, והרי לבן היה אחי אמו רבקה. בזכר מסרף ובנקבה מסרפת. בספר המצוות של לוי בן יפת מחבר קראי נאמר בדיני העריות, כן יהיה הדיבור בזו האחות אשר היא אחות האב והיא הדודה, וכן הדיבור באחות האם והיא המסרפת.